פרשת וירא. הגמרא אומרת שאתה באמת תזכור את הגמרא הזאת, מה יעשה האדם ינסה מחבלי משיח? אנחנו עכשיו בחבלי משיח, זה ודאי בחבלי משיח, רואים את הדברים האלו בצורה ברורה. מה יעשה האדם, אומרת הגמרא, יעסוק בתורה, ולא מספיק תורה אלא גם כן חסד, בחסד ואמת יכופר עוון. חסד ואמת, הגמרא מזכירה שאביי ורבא היו מבני עלי הכהן, ונגזרה להם גזרה שלא יאריכו ימים. אומרת הגמרא, רבא נפטר בגיל 40 ואביי נפטר בגיל 60. אומרת הגמרא, למה? הרי שניהם היו מבני עלי. אומרת הגמרא, אם הם לא היו עוסקים בתורה היו נפטרים צעירים מאוד, 10, 12, 20. עסקו בתורה, התורה מאריכה ימים ושנים. יש לה כוח לתורה, התורה יש לה כוח להאריך ימיו ושנותיו של האדם. אז למה רבא בגיל 40 ואביי בגיל 60? אביי הוסיף, מה הוסיף? הוסיף חסד, היה עושה גם גמילות חסדים, גם תורה וגם זה. זאת אומרת, מה אפשר בדבר הזה? המפרשים שואלים, הרי לא מסתבר, בשעה שאביי היה עושה חסד, רבא היה לומד תורה. אז אם אתה אומר שהתורה זה הדבר הכי גדול, כוח התורה, איך אנחנו אומרים בתפילה, תלמוד תורה כנגד כולם, אין דבר חשוב יותר מהתורה. כל המצוות יקריים מפנינים, אומרת הגמרא, התורה, עסק התורה יקר להשם יתברך יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אם אנחנו נבין מה זה לפני ולפנים, וקצת נסבר את האוזן, תראה, בית המקדש עכשיו נבנה, ועכשיו כולם באים לבית המקדש ומגיע הכהן הגדול והוא מכניס את זה עם הקטורת ולובש ככה, והתורה אומרת, אדם שלומד תורה באיזה כולל יש לו מעלה יותר מהכהן גדול. זה אי אפשר להבין דברים כאילו, אבל כנראה שערך התורה בעיני השם דברך הוא גבוה מאוד. אז אם התורה שלנו היא חשובה יותר מהכהן הגדול שמתעסק עם הקורבנות, שפעם בשנה נכנס לבית המקדש, אז מה אתה רוצה להגיד? בגלל שאביי גם למד תורה וגם עשה חסדים חי יותר, הרי בזמן שאביי היה עושה חסדים רבא היה לומד תורה. ומה התשובה? תמיד אומר את זה הרב שטיינמן, התורה זה כוח אדיר, התורה זה כמו הבשר, אבל גם בשר זה לבשל אותו עם מים. כך בשר תבשל אותו בלי מים הוא יישרף. חייב להתאים את התורה, חייב להתאים את התורה. ואיך מתאים את התורה? על ידי החסד. אמרתי לאברכים, האם הגמרא אומר שהתורה מגינה והתורה מצילה? אז למה? לא תמיד רואים את זה, רואים שאדם לומד תורה, לומדים תורה, אבל הרבה פעמים, הנה הוא למד תורה ובאמצע לימוד קרה לו כך וכך. מה עכשיו בדבר הזה? הפירוש שהתורה שלנו מצילה, התורה זה חומר גלם, אבל בתנאי שאדם לומד את התורה הזו בקדושה ובתארה. מה זה? מה זה בקדושה ובתארה? בקדושה הכוונה שאדם צריך לדעת, שומע ישראל, אדם צריך להבין מה זה התורה. התורה זה לא דבר, אתה בא לשיעור תורה, בא לשיעור תורה. אתה מבין שאם באת לשיעור תורה אתה עושה את הדבר, זה מפריע, מפריע, מפריע שם הילדים. אם באת לשיעור תורה אתה עושה את הדבר הכי גדול שיש בעולם, הכי גדול. אין דבר יותר גדול מהתורה, מלימוד התורה. כשאדם מבין את זה בצורה כזאת, אז זו התורה, זו תורה של איכות. זאת התורה. אם אדם יודע להעריך את התורה ולא מבטל את התורה סתם, אדם טוב, תורה זה דבר חשוב, אבל אם אני, יש לי איזה משהו, איזה אירוע, איזה משהו, אז אני פטור מלימוד תורה, או אני מחפש להיות פטור מלימוד תורה, או ככה, או כל דבר קטן מסיט את הראש שלי מלימוד תורה, או כל דבר קטן אומר, טוב, אני יכול ללכת לפה ולא לפה. זה תורה, אבל זה לא תורה באיכות. זה לא זה התורה שרבותינו דיברו. זאת אומרת, תורה זה חומר גלם, אבל אנחנו מיישמים, אנחנו מתעלים את התורה. זה חשוב הדבר הזה, זה חשוב לזכור את הדברים האלו. זה תשובה להרבה מקומות. זה תשובה, לכן תורה של תינוקו של בית רבן, זה תורה חשובה מאוד. למה? אין להם יצר רע, אין...
זה הכל בלי חטא, הכל בקדושה וטהרה. האם אדם לומד תורה, לפני כן דיבר לשון הרע, אומר החפץ חיים בשם הזוהר הקדוש, התורה הזאת היא מנסה לטפס, היא מנסה לעלות, היא מנסה להתרומם, אבל דיברו לשון הרע, הפה הוא נטמע, אז איך אדם בפה, שהפה של האדם הוא לא טהור, יכול ללמוד תורה? אז נמצאנו למדים שהכוח של התורה זה דבר גדול, ואנחנו, השאלה איך אנחנו מרוממים את התורה, ברגע שאנחנו מרוממים את התורה, התורה יכולה לשמור ולהגים ולהציל, לבדות את האדם מצרות. אדם לא יודע, שתבר שמור נפי האדם, יש לו איזה צרה, איזה משהו, הוא בכלל לא יודע שאמור להגיע אליו איזה משהו. אבל בעזרת השם דבר השדה שאדם עומד בתורה, מתאגע בתורה, עוסק בתורה, תומך בתורה, כוח התורה זה כוח גדול. זה באמת צריכים לזכור את הדברים האלו. את הרב הגמרא אומרת, שתורה זה דבר גדול, אבל גם האדם צריך להתפלל. להתפלל. הגמרא מביאה מעשה, כולם מכירים את המעשה בנביא עם חזקיה המלך. כי המלך, הוא בא אליו הנביא ואמר לו שנגזרה עליך גזרה, מות תמות וחיו לא תחיה. מה זה מות תמות וחיו לא תחיה? מה זה הכפילות? מות תמות בעולם הזה וחיו לא תחיה בעולם הבא. אמר לו, למה? על מה הגזרה הקשה הזו? מה קרה? מה עשיתי? אמר לו, בגלל שלא עסקת בפריה ורביה. אמרו, בסדר, לא עסקתי, אבל אתה יודע מה עשיתי? הקמתי ישיבות, אומרת גמרא, מדן ועד באר שבע. כל ארץ ישראל הקמתי ישיבות. בתי מדרש, כוללים. אומר, כן, אבל לא עסקת בפריה ורביה. אמרו לו, אבל מה שלא עסקתי, הייתה לי סיבה. ראיתי ברוח הקודש. מה אני אביא בן? שירצה לעבוד עבודה זרה? מי רוצה בן? שילך מחם אחותי, ילך יעבוד עבודה זרה. היום אדם יש לו בן שהוא קצת מתחצף, אומר לו חבר שהוא בא לעולם. בן שהולך עבודה, עובד עבודה זרה, חוטף ומחתי. לא רציתי לצייר את השם לדברך, אני הייתה לי מטרה טובה. אמר לו דבר, משפט אמיתי, בהדי כפשר רחמנה למלאך. התפקיד שלנו בתור יהודים זה לקיים את מה שאנחנו מצווים. כמו חייל בקרב, הוא ממוקד במטרה. אמר לו מפקד משהו, עושה, הוא לא חושב, זה צריך לעשות, הוא סומך על המפקד. יהודי צריך להבין שהוא בא לעולם כדי לקיים תורה ומצוות. זה התכלית שלנו. התכלית של כל בן אדם זה לבוא לעולם, לעבוד בניסיונות, להתקדם הלאה, לבנות את העולם הרוחני, לבנות את העולם הרוחני. ואיך העולם הרוחני נבנה? על ידי ניסיונות, על ידי שאדם מתייגע. זה התפקיד. אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה? איך אני יכול? מה? אני לא רוצה להביא כזה בן. הוא אומר לו, בעדי כפשר רחמנה. אין דבר כזה, זה לא נכון. חזקיה, אדם היה מתווכח. חזקיה קודש קודשים. על המקום הבין שאתה, אמר לו, חטאתי, עוויתי, פשעתי. מבקש ממך. בוא נראה מה אפשר לעשות. אולי אתה יש לך בת. אולי ביתך, הזכות שלך. וזכות שלי ביחד, אנחנו נתרומם. אולי השם יחפר לי לעוון הזה, עוון נורא, מה זה? כל העולם הזה, שבאתי לעולם הזה, לא יהיה לי עולם הבא. אמר לו אלישע הנביא, אין תקנה. אין מה לעשות. למה אין מה לעשות? כבר נגזרה גזרה. מה, אתן לך את הבת שלי שתהיה אלמנה? לא רוצה. אמר לו חזקיה הנביא, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. שמעתי מה שאתה אומר, תשאיר את זה בשבילי. כך מקובלני בבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם. אל ימנע עצמו מן הרחמים. ראות איזה משפט זה. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם. אדם יש לו איזה בעיה. אדם יש לו קושי בחיים. אדם, אפילו חרב חדה, דע לך. לא תמנע מהרחמים. למה? כי השם יתברך, הוא שולט בכל. הוא שולט גם בצער שיש לאדם, גם בבעיה שיש לאדם. הוא רואה את השורש של הבעיה, והוא מחכה לאדם. הבעיה שאדם קיבל, אומרים אבותינו, זה כדי לרמוז לאדם, בוא תתפלל.
זה לא כדי שסתם, שאני לא רוצה לצער את האדם. כל דוחק שאדם מרגיש, כל בעיה, כל קושי, כל איזה דבר שלא הולך לאדם, לא משנה מה, קטן, גדול, זה כדי שאדם יזכיר את השם יתברך, יזכיר אותו, יזכיר אותו. אז אומר לו, אז אומר לו, שמה? אפילו חרב חדה. אמר לו, מה חרב חדה? אני נביא. מה זה נביא? אני קיבלתי את זה מהשם יתברך. אני שולח של השם יתברך. אמר לו, עם כל זאת, גם אם השם יתברך אמר את הדבר הזה, אותו השם יתברך שאמר את הדבר הזה, הוא גם אמר, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אומרת הגמרא מיד, ויסב חזקיהו פנה ונקיר. מה זה ויסב חזקיהו? מסיקה. מה זה פנה ונקיר? התפלל מקירות ליבו. שאדם התפלל. הוא אומר, למה לא נהניתי? טוב, התפללתי. מקירות ליבו, אומרת הגמרא. החומר גלם של התפילה זה גם דבר ענק, אבל מכירות ליבו, מכל הלב. אז תפילה כזאת עוזרת. מה אמר לו, בנו של עולם? תזכור כמה אני עשיתי. מה? אומרת, מה עשיתי? שיטה אחת אומרת, הוא גנז ספר הרפואות. מה זה גנז ספר הרפואות? היה ספר רפואות שכל מי שיש לו איזה חולה, אל תדאג, לא צריך הרבה. תעשה את הסגולה הזאת, יבריא. זה ככה, כמו שאנשים שלהם בעיה, לך לרב. הרב תברך. מה זה תברך? מה זה? הדבר הזה שהאדם קיבל אותו, זה להתעורר, לא. תברך שהבעיה תיפטר. גנז ספר הרפואות. למה הוא גנז? ברוך הבא. כי הוא רצה שהאדם יהיה מחובר לשם יתברך. אומר לו חזקיה המלך, ריבונו של עולם, תראה מה עשיתי, אני גרמתי לעם ישראל להתחבר אליך. זה שיטה אחת. יש עוד שיטה. מה, איך הוא המליץ יושר בעדו? אומר, תראה, הייתי מתפלל בנצח חמה. מוזר. אומרת הגמרא, השם יתברך ראה את הדבר הזה, רחם עליו, הוסיף לו, בסוף הוא לקח את הבת של אלישע, הוסיף לו 15 שנה של חיים. אני, כשאני קורא את הגמרא הזאת, אני תמיד עומד בשאלה. למה חזקי המלך לא אמר לו, תראה ריבונו של עולם, כמה תורה הפצתי, כמה ישיבות בניתי, זה לא יותר גדול מתפילה בנצח חמה, זה לא יותר גדול מגנז ספר רפואות, אתה אומר, תמות תורה כנגד כולם, למה הוא לא השתמש בכוח הזה? יש לך תשובה? למה הוא לא השתמש בכוח הזה? כוח אדיר. אברהם, יש לך תשובה? אה? מה קושי? התורה? לקום מוקדם אתה אומר, אה? כמה שזה קשה לקום מוקדם, אבל בסדר, אבל ודאי להרבות תורה זה בהרבה יותר קשה. אתה יודע מה זה להרבות תורה? לפתוח ישיבה, ולמסור שיעור פה, ולתמוך, ולעשות מדן ועד באר שבע, מדן, מהצפון עד הדרום. כל ארץ ישראל מלאים בתי מדרש. הוא עשה, אומרת רמה, שהתורה לא תשתכח מעם ישראל. אם היום אנחנו עוסקים בתורה, זה בזכות הדבר הזה. למה חזקי המלך לא אמר לו, ריבונו שלו, תראה מה עשיתי, תראה, פצתי תורה. התשובה, רבותיי, היא ריחושי כזאת. השם יתברך. התורה היא דבר גדול. אבל לפעמים אדם מקבל שכר על התורה, לפעמים אדם עושה את זה בפרסיה יותר מדי. לפעמים התורה זה דבר ענק, אבל השאלה איך אתה עושה את התורה. הוא עשה את התורה בקדושה, אבל כולם אמרו, תראה, חזקי המלך הקים עולה של תורה. כל פעמים אני אומר לך את הדבר הזה, שהרב שח לפני פטירתו היה בוכה, אמרו לו, מה אתה בוכה? כמה תורה יש לך, מה אתה פחד? אמר להם, על הכל קיבלתי שכר בעולם הזה. כמה השכר מפחיד. אדם מקבל כבוד רוחני, כמה מוציאים, מורידים לו שכר. אז מה יגיד, התורה הזאת שעשית זה דבר גדול, אבל אתה רוצה לעשות פה איזה משהו. תפילה בנצח חמה, אף אחד לא ראית, או אף אחד לא יודע מה עשי, אדם לא מאמין, מה, דבר כזה ניקם מוקדם, זה יעזור? הגמרא אומרת שאם אדם עושה מצווה קטנה, שלמה,
במסירות נפש היא שווה לאין ערוך. האם אנחנו מתפעלים מדברים גדולים, דברים גדולים, דבר קטן, בעקביות, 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 יכולה לתת סיעתה לשמיה, יכול לנצל. הוסיפו לו 15 שנה על דבר שהוא עמל, על דבר שהוא התייגע, גנה ספר הרפואות, הוא לא קיבל לשכר, הפוך. היו צועקים עליו, מה לקחת ספר הרפואות? הוא קיבל ביזיונות, הוא קיבל ביזיונות על הגניזה של ספר הרפואות. זה מה שעזר לו. אף אחד לא יעריך אותו שהוא קם מוקדם. קם מוקדם בנצח חמה, מי יעריך את דבר כזה? אבל הוא עושה זה בשלמות. זה רבותי, שאדם עושה דבר בשלמות, אדם מקבל שכר. תראה בפרשה הזאת, אני ראיתי לוט, לוט, היה צדיק או רשע? משה, מה היה? אתה פחד לדבר לשון הרע? מה הוא היה, צדיק או רשע? היה רשע, זה כתוב פורט. אבל למה, למה? תראה, אני שואל אותך שאלה. תראה בתורה מה שכתוב. לוט התמנה להיות שופט. קיבל משרה בכירה מאוד, שופט בית המשפט העליון. באותו יום, והיה חוק שאסור להכניס אורחים. היום אדם מקבל תפקיד, כמה הוא שומר על התפקיד שלו? שומר על התפקיד. הוא התקבל למשרה הזאת באותו יום, תודה, שהתמלא, שהתמנה לשופט עליון, מחפש אורחים. מה אתה מחפש אורחים? אתה יודע, יפטרו אותך. הרי זה עיר שלא אוהבת אורחים, סדום ועמורה. מקום שאסור להכניס אורחים. הוא הולך מחפש אורחים. לא רק מחפש אורחים. אמרו לו, לא, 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 אנחנו לא רוצים, אנחנו מעדיפים ללון ברחוב. אדם כזה, מה היה אומר? יצאתי את החובה. יצאתי את החובה. האדם, דקו מוקדם, טיפה כואב לו הגרון, אני פטור, אני פטור, יוצא, רק מחפש איפה אני פטר. פה אני פטור מלקום בבוקר, פה אני פטור מללמוד, פה אני פטור הוא לא מחפש פטור. הוא לא פטור. לא, אני מתחנן. מפציר בהם מאוד, אומרת התורה. מה זה מפציר? מה אתה מסתכן? מה אתה מסתכן? מה איפה הראש שלך? מי היה עושה דבר כזה? אף אחד מאיתנו ודאי לא היה עושה דבר כזה. אז למה, למה, למה אתה קורא לו, משה, למה אתה אומר שהוא רשע? תראה איזה מסירות. למה אתה אומר שהוא רשע בן אדם הזה? מי היה עושה להכניס אורחים כמו אברהם אבינו, כמה התורה מטפחת, מרוממת, אברהם אבינו, אברהם אבינו חיפש אורחים, חיפש כל הכבוד, אבל לוט, לוט זה פיקוח הנפש בשבילו, לוט יודע שאם הוא מכניס אורחים ותופסים אותו, הורגים אותו, מפטרים אותו, הוא נידון לרעב. אמרתי פעם, ראיתי, תאר לך במלחמת העולם השנייה, שהיו, היהודים היו בורחים ממקום למקום, ואם תאר לך איזה יהודי באמצע המלחמה הדופק, רוצה להיכנס לבית, שתחביא אותו, לסכנת נפשות. בסדר, אז מה, יהודי היה אומר, אתה יודע מה, יא, זה אח שלי, אני מכניס אותו. אבל מפה ועד לחפש יהודים להכניס לבית, ולא רק זה, גם אם הייתה לחפש יהודים, והיהודי אומר, לא, לא, אני מעדיף לשאר ברחוב, מה היית אומר, תודה רבה, איזה כיש טבח שבוע לעד, קצת את זה חובה, אני לא צריך. כזה סכנה, לוט עוזב את כל השכל. מה, מה, מה פירוש? מה מסתתר פה? מה מסתתר פה? אני אגיד לכם מה מסתתר פה. אומרים רבותינו, זה אומר הסבא מסלבודקה, תדע לך, הוא יהיה מכניס אורחים גדול מאוד, אבל בגלל שהוא היה בן בית אצל אברהם אבינו, זה כבר נהיה לו בגנים, נהיה לו בטבע להכניס אורחים. על דבר שנהיה בטבע, לא מקבלים שכר. זה מדהים, על דבר שנהיה בטבע, על מה השם נותן שכר? על מאמץ, על הגיעה. יש אנשים קמים בבוקר, מפריעים, שש כבר על הרגליים. יש אדם שש, שש ורבע, קשה לו, מתאמץ. הוא קם בשעה שבע במאמצים, שחל קם בשעה שמונה, הוא קם בחמש בבוקר, אבל זה שקם בחמש בבוקר, הוא התרגל. התרגל, יש כאלו באמת, המבוגרים, תראו אותם כמו שעון. כאן לפני השעון, הוא מכוון את השעון. שעון שוויצרי, זה דבר גדול. אבל זה שאדם מתאמץ, על זה אדם מקבל שכר. לכן התורה מעידה עליו שלוט לא היה צדיק, לא היה צדיקות.
הוא עשה דברים גדולים, אבל הוא עשה אותם בטבע. בואו נראה. אנחנו לא מניחים תפילין בבוקר, התרגלנו להניח תפילין, התרגלנו להתפלל, התרגלנו לעשות, התרגלנו לקנות, צורכי שבת, מגיע יום שישי, לא התרגלנו. רבותיי, השכר, אם אדם עושה זה בהרגל, השכר הוא קטן. הגמרא אומרת, בכל יום יהיו דבריך כחדשים. מה זה חדשים? למה חדשים? למה צריך חדשים? תורה זה תורה חדשה, תפילה זה דבר חדש. למה כל פעם זה התחדש? למה? כי דבר חדש זה מאמץ. שם יתברך נותן שכר לפי מאמץ. לפי זה הוא מקבל שכר. יש פה שיעור, יש אחד בא מירושלים לשיעור, ואחד בא מהצפון. מי יקבל את השכר? טוב, אתה סניגור טוב. השם כבר יודע, כמה שר, אנחנו צודק. אם היה פה עומס, אם היה פה פקקים, אם היה פה, על זה אדם כל הזמן, אדם מקבל שכר רק על המאמץ, רבותיי, על המאמץ, על הניסיון, על האתגר. כמה הדבר הזה קשה. ואנחנו לא מבינים את זה, אנחנו מחפשים, לפעמים אתה רואה אדם, אני אומר, תתחזק, הוא לוקח דבר שקל לו. זה לא קל לו, תתחזק. זה כך דבר שקשה לך. אנשים הרבה פעמים עושים הרבה מצוות, הרבה תורה, אבל עושים דבר, אפילו אברכים. היום השבוע דיברתי, לקחתי את האברכים לשיחה. אמרתי, תראו, אתם יודעים, החיילים שלנו, הם נמצאים בחזית. הם לא מתרחצים, הם בקושי יושנים, הם כמה מתייגעים. אין להם שום דבר, לא רואים את הבית שלהם. שבועות, לגבי שבועות, לא חוזרים לבית שלהם. יש כאלו שלא יכולים להחזיק את הפלאפון שם. אנחנו ברושם, אותו דבר. אנחנו עוסקים בתורה, אבל רגע, מה ההבדל בין התורה הזאת לבין התורה שהייתה לפני המלחמה? אם זו אותה תורה, אם זו אותה תפילה, זה בעיה. השם בר הביא את המכה כדי לשלוט את האדם. אז הם עד עכשיו היו ישנים במיטה, עכשיו ישנים מסכנים באוהל, עד עכשיו היו בבית במזגן. איזה אחד מראשי ישיבת פונוביץ' במלחמת יום הכיפורים, היה כמה שבועות עם נעליים, לא מוריד את הנעליים. לא מוריד, ישן עם נעליים, אדם מבוגר בגיל 80. למה הדבר הזה? נושא בעול עם חברו. לשאת בעול עם החבר, לשאת בעול. הנסיעה בעול, רבותיי, זה דבר אדיר. אז אני אומר לאברכים, אתם עוסקים בתורה נפלא. אבל אם אני לא מוסיף על התורה משהו שלא היה לפני כן, אז זה הפסד. אז אמרו לי, מה לא היה לפני כן? אנחנו למדנו. תוסיף תורה באיכות, באיכות. מה זה באיכות? באיכות לא מדברים בבית המדרש. לומדים יותר בהתמדה. יותר בהבנה, יותר בשמחה, לא משנה. מתפללים יותר בכוונה. אסור שיהיה אותו דבר. אסור שיהיה דבר כזה, רבותה, אסור. אני אומר לכם, זה אסור שיהיה דבר כזה. היום ברוך השם, באמת אני רואה איזה אחדות יש בעם ישראל. איזה אחדות. אתמול היינו באיזה מקום בגבול עזה. פנה אל איזה אחד, אדם שהוא לא שומר תורה מצוות, רחוק, רחוק, רחוק. אומר לי, תראה, רק היום הכרתי את החרדים, היום. בגיל כמעט 45 נראה, היום ראיתי מה זה. אומר, מי יעיז לדבר על החרדים בתקשורת? אומר, היום הכרתי מי זה החרדים. עכשיו, מה פירוש הדבר הזה? הפירוש שיש פה אחדות, יש פה לב אחד, אבל הדבר הזה כל הזמן צריך להמשיך, כל הזמן צריך להמשיך. איך אני אמשיך את הדברים האלו? על ידי התפילה שאדם מתפלא. אתה מתפלא עליהם, אתה מתחבר אליהם. להתחבר כל הזמן, להזכיר. יש אנשים מתקשרים אליי, מלא חרדות, מלא פחדים, צריכים לעבור דירות. אחד אמר לי, אולי נסה לחוץ לארץ. כמה פנו אליי? אולי יעזבו את הארץ, חושבים שלעזוב את הארץ יהיה יותר טוב. רבותיי, מי שלא פחדים, אז כתוב פחדו בציון חטאים. אז זאת אומרת שהוא לא מחובר לשם יתברך. אם אדם מתחבר לשם יתברך, לא יהיה לו שום פחד. אז הוא אומר, טוב, איך אני אתחבר לשם יתברך?
יש פסוקי אמונה, ביטחון, אדם צריך כל הזמן להגיד את הפסוקים, כמה בתהילים, כמעט כל פרק, תראה, מדבר על אמונה, על ביטחון. צריך לכתוב את זה בבית. הילדים שלנו, היום הילדים שלנו, הם מאוד מפוחדים. הם לא מראים לך את הדבר הזה. הם חשופים לכל דבר. ברוך השם, לא כמו במגזרים אחרים, אבל חשופים. אם לא בריאות, אז שומעים דברים, שומעים דברים. וזה כך, וזה רבות הזה משפיע בנפש של האדם, משפיע, הורס האדם. אין דבר שיחזק את האדם, רק פסוקי אמונה וביטחון. הפסוקים שאדם אומר, אני מאמין בשם דברה, אני מסיעת הלשמיה, וככה זה ייתן הצלחה. האמונה הזאת, רבותיי, זה בונה, עושה אותנו כמו כלים, אנחנו נקבל שפע גדול מהשם דברה, בכל דבר. גם אם אדם צריך את זה, יש לו איזה בעיה פרטית עם בשידוכין. לא הולך לבן, לא הולך לבת, לא הולך למכור את הדירה, לא הולך, לא החזירו לי חוב מסוים, לא משנה מה. תדעו לכם, שיש לאדם בעיה, אם האדם מאמין, מאמין בפתרון של הבעיה, הוא מאמין בשם יתברך, אני מאמין שהשם יתברך יפתור את הבעיה, ואני מאמין שהוא תהיה הצלחה, ויתן סייעת השמיה, ויהיה בריאור, ויהיה פרנסה, אדם יקבל לזה מהשם יתברך, יקבל. יקבל את הדברים האלו. הגעתי שם, אמר, מה אני מפקד, תעשה טובה, תן להם רק מוטיבציה. תן להם אמונה, ביטחון, תן להם. צריכים את הדברים האלו. האמונה שלנו, היא תשפיע סיעתה לשמיה. אבל עשו לנו ניפול, עשו לנו חצי שלום, נגיד, תראה מה היה, וזה, לא צריך כל מה להתרומם. מה שהיה, היה, זה חבלי משיח. שתבר שמול עד, אמר לי, אחד הברכים, מי יודע, יכול להיות דברים יותר גרועים, והשם ברח, עשה ניסים. אם היה להם טיפת שכל, החמורים האלו היו יכולים להשתלט על כל המדינה. כל המדינה, מכל מתקה בדרום, היו שולחים עשרות לפה ולפה ולפה. אין, השם ברח, שימה עיניהם. עם כל החושך שהיה, הרבה אור, הרבה ניסים. איזה ניסים שומעים, זה סייעתא דשמיא, זה הכל השם ברח. זה כל מה שהשם ברח עשה, רבותיי, רק לגרות אותנו לתפילה, שאנחנו נתפלל, שאנחנו נתאחד, נתאחד. הנה אברהם אבינו אומר, אומר השם יתברך, המחסה אני מאברהם, אני הולך להחריב את סדום ועמורה. מה, אני לא אגיד את זה לאברהם אבינו? אני חייב להגיד לו. שואלים מה מפרשים, הרי מה, למה להגיד את זה לאברהם? לצער אותו? לא, כדי שיתפלל. אבל אתה רואה, ריבונו שלום, אתה יודע שהתפילה הרי לא עזרה. התפילה בסוף לא עזרה. אז למה להגיד לאברהם? אתה אומר שהתפלל? אבל אתה יודע, ריבונו של עולם, שהתפילה לא עזרה בסופו של דבר. לא היו 10 צדיקים בעיר. אז למה להגיד? אומרים המפרשים, אין מציאות בעולם שתפילה לא עוזרת. ידע השם יתברך שהתפילה לא תעזור, אבל הוא רצה שאברהם אבינו יתפלל. הוא רצה שהוא יתפלל. כי אם אדם לא נענה בדבר הזה, זה שומר עליו מדברים אחרים. קווה אל השם, חזק, ויאמץ לביכם וקווה אל השם. מה זה קווה אל השם פעמיים? הכוונה שהרבה פעמים אדם לא נענה. אומר רבי נחמן, אם אדם מתפלל ולא נענה, אחד מהשתיים, או שהוא לא התפלל בכלל, או שהוא לא התפלל מספיק. לא התפלל מספיק, כי התפילה בכוחה לשנות, כמו שהתורה בכוחה לשנות גם תפילה. אבל איזה תפילה? ירדן, ישראל, איזה תפילה? מקירות הלב, מקירות הלב, מקירות הלב, מקירות הלב. יש בעיה, אז תדע לך שרק אתה יכול לפתור את הבעיה. אתה אומר, ריבונו של העולם, צריך פתרון לבעיה, ורק אתה יכול לפתור את הבעיה הזאת. אין אחר יכול לפתור. זה נקרא תנועות לאלוקים, שאני מאמין בשם ידברה שהוא יפתור את הבעיה, אני כביכול מכניס אותו לאיזה, וואי, אתה סומך רק עליי? אז אני חייב לפתור את הבעיה. חייב. זה הכוח של התפילה. זה הכוח של התורה. זה חומר גדול. יש לנו תורה, יש לנו היום הנשק שיש לעם ישראל. אין איזה לגויים, אין איזה לגויים. אלה ברכב, אלה בסוסים, יש להם את הכל, אבל לנו יש את החיבור עם השם יתברך, יש לנו את האחדות. איך שבר שמול עד,
איך זה בכל המקומות, איך זה חיזוקים יש בעם ישראל, כמה התחילו יותר לשמור שבת, כמה אנשים יותר שומרי שבת, כמה אנשים יותר מאמינים מהשם יתברך. השם יתברך עשה את הדבר הזה, רבותיי, הוא מכין אותנו, הוא מכין אותנו לקראת דבר גדול. איך כתוב במדרש, בניי, כל מה שעשיתי, עשיתי בשבילכם. בניי, אומר השם יתברך, מה אתם פחדים? אתם רואים את המדינה הזאת, את האומה הזאת, ההוא מתימנים, ההוא הפרסים, הכל עשיתי בשבילכם, בניי, זה בשבילכם. אבל מה זה בשבילכם? אדם צריך להכניס את השם יתברך, להאמין בו, להאמין שהשם יתברך הוא הנלחם, השם ילחם לכם, ואתם תחרישון, השם ילחם, השם נותן את המלחמה, הוא עושה את הסייעתא דשמיא. פרשה הזאת קראנו פרשת עקדת יצחק, עקדת יצחק, אני אומר, מה זה עקדה הזאת? אמרתי כמה פעמים שהתורה שלנו היא תורה נצחית. אחד מהניסיון של אברהם אבינו, זה קח את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. לא אומר את יצחק, כן? קח את בנך את יחידך אשר אהבת, ועלהו שם לעולה. אומרים רבותינו, כמה מוסר יש בדבר הזה. הגמרא אומרת, למה נקרא שמה מאכלת? שעד היום עם ישראל אוכלים מעקדת יצחק, ויחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם. מדרש אומר, אמר אברהם אבינו, מה אתה מנסה אותי? אתה יודע הכל, אתה יודע שאני אעמוד בניסיון, למה אתה מנסה אותי? אומר שאני דבר נכון, אבל אני רק רוצה לנסות. אומר, ובשביל מה לנסות? בכי אתה לא יודע, אתה לא יודע מה יבחר, אתה יודע הכל. אומר לו, אני רוצה להראות לכל העולם את השווי שלך. אדם, יש לו ניסיון. אומר לו, אדם, זה ניסיון. מה זה ניסיון? למה שדבר מנסה אותי? מה, הוא לא יודע שאני נאמן לו? למה? האנשים האלה שסובלים בדרום, בצפון, אין להם בית. מה אתה אומר להם, זה ניסיון? מה ניסיון מסכנים? מה ניסיון? שמה? תראו איזה אמונה יש להם. זאת האמא של החיילת. איך שיבחה את השם יתברך, נכון או לא? איך הזכירה את בורא עולם? לפני שהיא חזרה, שמעתי, אמרה, אני מאמינה בך, ריבונו של עולם. אני מאמינה בך. איפה יש דבר כזה? איזה עם? איזה עם? נכון או לא? שי? הפרשת חלאי עשה. ועשו ספר תורה, אני שמעתי. אבל זה יום לפני, מה זה מראה, רבותיי, שימו לב. אתה אומר, לא, זה ניסיון. מה זה ניסיון? ניסיון זה כדי לרומם את האדם. לכל אדם יש שליחות בעולם הזה. אנחנו באנו לעולם כדי להגיע למצב מסוים. כל אדם, אומר רבנו ארי, אם אדם רואה שיש לו קושי בדבר מסוים, תדע לך, בשביל זה באת לעולם. זאת אומרת, היית בעולם הזה, לא עשית את אותו דבר, הגעת לעולם האמת, נשלחת לעולם הזה עוד פעם. וקשה לך הדבר הזה, מה אתה עושה? אני בורח מהדבר הזה. למה אתה בורח? כי זה קשה לי. אז אני מחפש דברים אחרים. תדע לך, הקושי הזה בדיוק, בשביל זה באת לעולם. זה התכנית שלך, זה הסיירת מטכ"ל. אתה לא יכול לקחת שליחות אחרת. לא, אני אחפש משהו אחר, משהו שיותר קל לי. אם אתה לא יכול לסגור את הפה, ואם אתה מדבר לשון הרע, וקשה לך, תדע לך שבשביל זה באת לעולם. תעשה לך גדרים. תעשה לך גדרים, אני לא מדבר לשון הרע. תתחיל בהתחלה שעתיים, שלוש, ארבע. אם אדם יש לו כעס, תעשה גדרים, אני בלי נדם, יתהפך העולם, לא כועס. נכנס לבית, מחייך. מחייך, יחשבו שאני משוגע. זה, שזה באת לעולם, זה הייעוד, זה התיקון. אם אדם יש לו את הניסיון של גאווה, תברח מהגאווה, תברח. שזה באת לעולם, עריות בר מינן. אומר אחד אמר לי הרב, אני באתי, זה קשה לי עריות, אבל אני תפילים, מוכן, תיקון חצות אני אעשה. מה אתה, רק זה תשאיר לי. פש. תבין. אתה באת, זה התיקון, זה התיקון, תבין, תבין. היצר הרע יודע זה יותר טוב ממך. אתה לא יכול ללמוד תורה, לא יכול להתפלש, אנשים, תפילה קשה להם. תבין שזה
הנשמה שלך הייתה בעולם הזה. ועל זה אדם מקבל שכר. תראו לוט. לוט, רשי אומר, שבזכות מה לוט ניצל? הוא אומר רשי, שאברהם אבינו שם את שרה אמנו במזוודה, ורצו לעבור את הגבול. אז שם בגבול, שאלו את אברהם, מה יש לך במזוודה? אמר לה, שם בגדים. ולוט אמר, כן, כן, בגדים, הכל בסדר. לוט היה יכול להלשין. היה יכול להגיד, מה זה? הוא מחביא פה את שרה. בת משפחתו, אחותו. הוא התגבר. זה שהוא התגבר, הוא קיבל שכר. איזה שכר? שהוא ניצל ממיטה. שואלים המפרשים, ריבונו של עולם, על מה שכר? על זה שהוא לא מסר מישהו למלכות? על זה שהוא לא הלשין? על זה הוא מקבל שכר? והתשובה היא כן. למה? בשבילו זה ניסיון אדיר לא להלשין. בשבילו זה ניסיון גדול מאוד. תראו איך השם מתברך, נותן שכר כל אחד לפי הניסיון שלו. יש אחד הולך ברחוב ליד הבנק, והוא לא פורץ אותו, איזה שכר הוא מקבל לכם ב-20. למה? הוא פורץ מקצועי. הוא יכול לפרוץ הכספת צ'יק צ'אק, אני לא אפרוץ. אני אעבור 100 פעם ליד הבנק, שום דבר. מה שכר? אבל למה? כלים, בכלל את הכלים לזה, את הידע, עבור יש לו את הכלים, את הידע, את התאווה, את הרצון הזה, והוא מתגבר על הדבר הזה, הוא מתגבר. כך אדם יכול להקיש לכל דבר ודבר, להקיש לכל דבר ודבר, לפום, צערה, אגרה, השכר של האדם, זה לפי העמל, לפי היגיעה, יש אדם הולך ללמוד תורה, הוא יכול להתרכז שעה, יותר משעה הוא משתגע, תמשיך עוד 5 דקות, החמש דקות שהוספת עכשיו, זה חשוב בעיני השם יתברך כמו 500 דקות. למה? כי 5 דקות שיאללה אני חייב לקום, אני נשאר, אני כופה את עצמי, אני מתייגע בדבר הזה. זה הפרשה הזאת. הפרשה הזאת עקדה ליצחק. מה זה קשור אלינו? כך את בנך, את יחידך, אומרים רבותינו, לכל אדם, השם ברם מבקש מכל אדם שיעקו את הבן שלו. מה זה לעקו את הבן? זה התאוות של האדם. בוקחת את בנך אשר אהבת, את התאווה. יש לך תאווה מסוימת. יש לך רצון מסוים. יש לך איזה הרגל שאתה לא מסוגל לתקן את ההרגל הזה. אומרת התורה, כך נא את בנך, את התאווה, את יחידך, התאווה הקשה ביותר. ובוא תעקוד את זה בשבילי, ועלהו שם לעולה. זה הדבר המעולה ביותר אצל השם יתברך. תעלה זה, תעלה כל הקושי. כל הקושי, אני אומר, מה זה לשיד? אדם חייב, אסור לו לברוח מהמערכה. לא בורחים משדה קרב. איפה, זה השדה הקרב שלך. תעלה זה לעולה. וכל אדם יש איזה הרגל לא טוב, יש איזה דברים לא טובים. יש אדם שלא יודע, אני יודע, אוהב לאכול, אוהב לעשן. אתה יודע שהדבר הזה לא טוב. לא, אני לא מסוגל לא לעשן. לא מסוגל לא לעשן. כך, זה עקידת יצחק. זה עקידה, זה ניסיון. אנחנו בני אברהם אבינו, השם יתברך, נתנו את הניסיונות האלו כדי, לא כדי ש... מה זה הניסיון שאמרתי מקודם? אמרתי לאלו מהצפון והדרום, אתה אומר לניסיון, מה הניסיון? לרומם אותנו, לרומם את האדם. כמה סחר הם מקבלים מסכנים? אין להם בית, אין להם איפה לחזור. אתה יודע כמה סחר הם מקבלים? אנחנו, יש לנו בית, יש לנו איפה להיות, אין להם רבותה, אין להם בחדר אחד. חדר אחד, זוג עם 4, מה זה? איך יכולים בחדר אחד? אבל זה כנראה, בשביל זה הם באו לעולם, לפי שורש הנשמה שלהם, השם כבר שם אותם בדרום כדי לגלות מהדרום, אלו בצפון כדי לגלות, זה לא במקרה הם גרים בצפון, לפי השורש שלהם, השם הוליך אותם לשמה, כל אחד והייעוד שלו, כל אחד והתיקון שלו,
כל אחד למה הוא בא לעולם. תראה אדם בשידוחים קשה לו, זאת אומרת שזה הניסיון שלך. תתמודד עם השמירה, שמירה על הברית, שמירה על הקדושה. לא, אבל למה? וזה החברים שלי. זה בדיוק הניסיון, רבותיי. זה הניסיון, זה הקושי של האדם. זה העקדה. התורה היא תורת נצח. התורה היא תורה שהתורה הזו מובילה אותנו כל אורך הדרך. כל אורך הדרך התורה הזו מובילה אותנו. עם ישראל חי לנצח. עם ישראל כל הזמן מחובר לתורה. כל הזמן הוא לוקח את התורה. התורה היא מה ששומרת על עם ישראל. התורה היא מוליכה אותנו. בלי אמונה אדם לא יכול לשרוד בעולם הזה, רבותיי. בלי אמונה. בלי אמונה אדם לא יכול לשרוד. אברהם אבינו אבי האמונה. המדרש אומר שאברהם אבינו היה גדול משם ועבר. שם ועבר, מה הם היו? הם היו ראשי ישיבה. אבל הם לא ירדו לעם. אברהם אבינו היה הולך יורד לעם. מגייר, מתייגע, מוותר על הזמן שלו, מוותר על לימוד התורה בשביל עם ישראל. היכול ללמוד תורה והולך מגייר. היכול ללמוד תורה, הולך ומסה שיעורים, מחטט רגליים מפה לפה. לכן אברהם אבינו נקרא אבי האומה. לכן אנחנו נקראים בני אברהם. כל אחד מאיתנו חייב להכניס את אברהם אליו. כל אחד מאיתנו תכניס את אברהם, את המסירות נפש, למסור את הנפש של השני. לאהוב את עם ישראל. צמח צדק היה נכד של בעל התניא. ופעם אחת שניהם למדו. בעל התניא הוא היה סבא, למד בחדר בעלייה בקומה שנייה, וצמח צדק למד בקומה ראשונה. קדושי עליון, לומדים, והתינוק בקומה הראשונה בוכה. וצמח צדק, הנכד, הוא גאון גדול, בגיל 30, 40, כולו קדושה. לא שומע את התינוק בוכה. לומד בקדושה. מי שמע את זה? בעל התניא, מקומה שנייה. ירד, רואה את התינוק. כדי לנדד אותו, להרגיע אותו. אומר בעל התניא, צמח צדק. מה, לא שמעת את התינוק בוכה? אומר, לא, סבא, מחילה, אני למדתי תורה. אומר, תגיד לי, אני גם לומד תורה, וגם אתה לומד תורה. מי יותר קרוב לתינוק? אתה ולא אני. למה אני שמעתי ואתה לא שמעת? כי אני יודע לשמוע כל יהודי שבוכה. תראה איזה מוסר. כל הגדולה שלך, כל המעלה שלך, אתה רואה יהודי בוכה, תדע לרומם אותו. אדם יכול להיות גדול בתורה, בכל, אבל הראש רוצה להיות גם כן את אנשים קשיי יום. אנשים פשוטים, אצל כל מיני אנשים שקשה להם, לרומם אותם, לראות מה קורה איתם, לשאול איך אתה, מה איתך, מה קורה. אדם טוב לו, אדם צריך לחשוב על השני. זה האחדות, זה עם ישראל. זה עם ישראל, זה מה שהשם יתברך עשה את כל מה שהוא עשה כדי לאחד אותנו. אבל זאת האחדות הזאת, רבותיי, היא צריכה להימשך. כי אנחנו בשלבי גאולה. אנחנו ממש בפעמי משיח, אנחנו לפני הגאולה הקרובה בעזרת השם, ששם גם ישלח את הגואל לגאול אותנו, וזה תלוי בנו. זה עת רצון גדולה מאוד. איפה שאתה רואה, אתה רואה אהבה. אתה רואה אהבה, אתה רואה אנשי ימין יכולים לדבר עם אנשי שמאל. עד לפני כמה חודשים היו יכולים להגיד, אתה לא אח שלי בכלל. אתה לא אח. כבר דיברו על זה, על אחד שלום שאחד ירוק את השני. שם מתברא השתבר שמולה, תראה מה עשה. אז מה אומרים? אלו הפנים היפות של עם ישראל. אמרתי להם אתמול, זה לא הפנים היפות של עם ישראל, זה הפנים האמיתיות של עם ישראל. כי הדבר האמיתי זה אהבה. אין שמאל, אין ימין, אין דתי, אין חילוני. הגויים שרוצים לאבד אותנו, הם לא בוחרים, זה מהשמאל, זה מהימין, זה מפה, לא זה מה שמדבר עליהם, אלא מישהו יהודי, מישהו בן של השם, מישהו קיבל את התורה. אז עם ישראל קיבל את התורה, עם ישראל הוא מאוחד, עם ישראל מחובר לשם יתברך, השם יתברך ציפה שנים לאחדות הזאת, שנים. הוא מצפה ורואה דבר כזה, איזה יופי, איפה שאני הולך, הוא רואה, יאללה, בוא תאכל, בוא תשתה, בוא תעשה. נותנים לחיילים, חיילים מביאים לנו, הכל אחד בתוך השני.
הם מאמינים בתורה שלנו, הם מאמינים. הגויים אין להם איזה, רבותיי, אין לגויים. אין להם את מה שיש לנו. לנו יש תורה, שהתורה מגינה, והתורה מצילה. לנו יש תפילה. לנו יש את הדברים אלו שהם איכותיים. אין את זה לגויים. אבל מסכן האדם שיש לו בבנק מיליון דולר והוא לא יודע שיש לו את זה. הולך כמו אני. כמו אני. אתה יודע מה? אתה, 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 אתה יהודי, אתה בן של השם מדברך. כל דבר שאתה עושה, כל פעולה קטנה, תדעו לכם, יכולה להטיב עם האחרים, ויכולה חס ושלום להפיל. אדם שמתבטל באמצע הלימוד, אדם שלא מקיים תורה, אדם שנופל בלשון הרע, לא משנה מה, יכול חס ושלום להפיל חללים במקומות אחרים. ואדם שמתחזק, יכול לשמור על עם ישראל. הכל תלוי בנו, הכל, אנחנו העורף, אנחנו פה החזית. פה זה מתחיל, פה זה מסתיים. כי זה מלחמת דת. לפי השכל, אדם יכול להסתדר בלי השם יתברך. על כל יהודי יש 70 מוסלמים. כל יהודי 70. איפה אנחנו נמצאים? כולם רוצים לאכול אותנו. כולם שונאים אותנו. אם השם לא ישמור, אין שף שקת שומר. אז צריכים להכניס השם יתברך. אדם שעושה עבירות הוא מבריח את בורא עולם. אדם שלא שומר על העניים שלו הוא מבריח את השם יתברך. אדם שלא שומר, שחל שלום, דבר לשון הרע, חמור מאוד. אמרתי פעם למישהו, אתה יודע למה לשון הרע זה חמור? כי בדרך כלל חטא שאדם עושה עוון, אז הוא חוטא או לשם יתברך, או בן אדם לחברו, או לעצמו. לשון הרע זה חטא משולש. הוא חוטא כנגד השם, כנגד החבר, וכנגדו עצמו. כנגד החבר זה מובן. דבר עליו רע, זה רע, זה ככה, ככה. הוא דיבר, הוא עשה, הוא לא שווה, הוא ככה, מי הוא בכלל, מה הוא בכלל. כנגד השם יתברך, אתה מדבר על החבר, אתה אומר לשם יתברך, היצור הזה שיצרת הוא פגום. אתה אומר לשם יתברך, הבן שלך לא שווה כלום. איזה אבא מוכן לשמוע דבר כזה שהבן שלך לא שווה כלום? אז אתה פוגע בשם יתברך, ואתה פוגע באדם מחברו. וגם בעצמך אתה פוגע. למה? כי אם אתה מדבר על החבר שלך, אתה מרומם את עצמך על חשבון החבר. אתה אומר, הוא כזה והוא כזה והוא כזה. אבל במילים אחרות, אני ודאי לא כזה. כי אם הייתי כזה, לא הייתי מדבר עליו. אז כאילו, אני אדם מיוחד, אני אדם טוב. אז אתה מרומם את עצמך בלי לעמול, בלי להתייגע, בלי לעצב את האישיות, המידו שלך. אתה מתרומם על חשבו אנשים אחרים. אתה מתרומם בצורה פסיבית, לא בצורה אקטיבית. לכן, על לשון הרע זה חמור מאוד. לכן, השם ברך יכול למחול על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אבל לשון הרע לא, רבותיי, לשון הרע לא. בית שני נחרב בעבור שנאת חינם, כל הסבל שעם ישראל סובל, כי אנחנו לא מאוחדים. אנחנו צריכים היום להתאחד, לאהוב, לדבר רק טוב על השני. אומר רבי נחמן מברסלב, שאם אדם שומע שמדברים לא טוב, חייב אדם לקום וללמד סנגוריה לעם ישראל. כי באותם רגעים שאומרים קטגוריה, כביכול כל המקטרגים רוצים להביא רע לעם ישראל. ואם אדם קם מיד ומדבר סנגוריה, הוא משתיק את כולם. לכן כל הזמן אני רוצה לדבר טוב. כל הזמן אמונה, ביטחון. תראו את החיילים שלנו. אני עובד ממקום למקום, אנשים שעדיין לא זכו לשמור תורה מצוות, אבל יש להם דביקות במטרה. הם אומרים, תלמדו תורה, תעסקו בתורה, התורה שלכם שומרת אותנו. אז כל מי שנמצא בעורף חייב ללכת לשיעורי תורה, חייב ללמוד תורה, חייב לקרוא תהילים, חייב להתפלל על עם ישראל, שיחזרו בתשובה בלי ניסיונות, על כל הפצועים, כל החטופים, כל הזמן אדם צריך להתפלל, אדם לא יגיד מה התפילה שלי שווה, מה זה מה התפילה שלי, שכווה לשם, חזק באמץ, אם איך וכווה לשם, התפילה שלך חשובה בשמיים, תפילה עבוד, תפילה עבוד, תפילה מכירות הלב, כמו שאמרנו, היא משנה דברים.
הנביא אומר, הנביא צועק שהשם יתברך אמר, חזקיה המלך, אין לך חיים, וחזקיה המלך אומר לו, עם כל הכבוד, אני יודע איך לדאוג לי, חרב חדה מונחת, לא, תפילה, מה, איך עושה תפילה? תראו מה עושה תפילה. אנחנו צריכים כל הזמן להתפלל, לא רק בתפילת 18 בשמע קולנו, אדם נוסע ברכב, תפלט, ריבונו שלנו, שמור על החיינים שלנו, שמור על, על בעזרת השם יתברך, על הפצועים, תרפא אותם, תן להם סייעתא דשמיא, תן להם ככה, התפילה שלך ושלי ושלו, זה עושה מהפך בשמיים, זה עושה מהפך, תדעו לכם, מהפך זה עושה בשמיים, וזה נותן כוח, וזה סייעתא דשמיא, וזה עם ישראל חי, עם ישראל חי בזכות התורה, לא בזכות שום דבר אחר, לא כוחי ולא עושה מדי, הבל הבלים, הבל הבלים, בפרשת, יושב חוקת, כתוב שבעגלה ערופה, והזקנים מביאים עגלה ערופה ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה. אומרים המפרשים, מה זה ידינו לא שפכו את הדם הזה? וכי הייתה ואמינה שהם, שהזקנים, הם ישפכו את הדם, אלא הם לא גרמו, הם מתוודים. לא היה כזה מציאות שלא התפללנו. זאת אומרת, אם אתה לא מתפלל וקורה משהו, אז ידינו שפכו את הדם. אם חס ושלום חיה נפגע, אף אחד לא יכול להגיד, מה זה קשור אליי? אז באמת כואב לי, איי, כואב. זה לא שיקאב, זה שאדם צריך תגיש אחריות. אולי אם היית יותר לומד תורה, אולי אם היית יותר חוזר בתשובה, יותר שומר על העיניים, שומר על הפה, אולי זה לא היה קורה. אולי היה קורה פחות, אולי זה רק פציעה, אולי פציעה יותר קלה. כי כל המהלכים רבותיי מסתיימים בדברים רוחניים, כל המהלכים בשמיים. צריכים להכניס את השם יתברך. אם קורה איזה צרה, זה לא, לנו יש בעיה עם החמאס. יש לנו בעיה עם השם יתברך. יש בעיה עם בורא עולם, אז בורא עולם מה עושה? כדי לפתור את הבעיה מביא אנשים רעים, חיות אדם הוא מביא. אבל זה בעיה שלנו עם בורא עולם. אם פה אני פותר את הבעיה עם השם יתברך בחיזוק, באמונה, בפסוקי ביטחון. אני אומר עוד פעם, להכניס פסוקי ביטחון בפה כל הזמן להגיד, אנחנו מאמינים בשם יתברך, מאמינים. השם צבאות עמנו, כל מיני פסוקים כאלו, לרשום את זה בבית, הילדים יראו את הדברים האלו, זה ייתן להם ביטחון, תחושה טובה, וכל הזמן אני רוצה לדבר בצורה כזאת, היום הנזקים שלנו, של הנפש, נזקים מאוד גדולים, צריך להילחם בדבר הזה, צריך להילחם בדבר הזה, לא להיכנס למראה, לא לשמוע כל מיני דברים לא טובים, לא להסתכל על דברים לא טובים, אחד אמר לא, אני חייב להסתכל, כדי להתחבר לדבר הזה, להתחבר לדבר הזה, הסערה, תמתם את האנשים, לא להסתכל, הנפש של עם ישראל זה ביישנים, רחמנים, הגויים יכולים לראות דבר כזה, ובסדר, עם ישראל כולו קדושה, ביישנים, רחמנים, כל דבר יכול לפגוע בנפש שלנו, אני רוצה להתרחק מהדברים האלו, להתרחק, רק להתחזק בתורה, ויראת שמיים בעזרת השם יתברך, אמן כי נהיה רצון. יש רגע אחד, הוא רוצה לעשות סיום על אוצרות חיים. אוצרות חיים, אז בואו תעשה סיום על אוצרות חיים. זה דבר גדול, ונחבר אותו, רבי חיים ויטל את הספר הזה. אז הוא מסיים אותו עכשיו בעזרת השם יתברך, ואם הוא מסיים, זה עכשיו כאילו אנחנו גם סיימנו, בעזרת כולנו. ככה זה כתוב. כן, תצלם אותו, למה לא? תראה בחור נפלא, נאה. תצלם אותו. נכון, ישראל ירדן. חבוד. טוב, תגיד משהו מהפרק של הפרק. הפרק הזה מדבר על כל העניין הזה של המילה, על החשיבות של המילה, וכל יהודי ויהודי, מה זה בכלל המילה? מה עושה בכלל המילה והנפש של היהודי? אני אגיד פה, אני אומר, אני אגיד את המילה מהפעם, גם אני אגיד משהו.
בחיי המזכר, מטרה אחרת במצרים, שהיו הקאדי, קאדי והוא חוזר על תיבות החודש, הנקרא יסוד והתלבש בעולה, וזה בשמונה נוכר במצרים, שהוא העניין, שהיה המזכר תוצר, כנזכר, בתוך הספר, דוריד, דוריד, קיימת, גיבור, סימן, כי נחז העולה, שהוא הקאדי ביסוד העליון, אז בשלום, והבן זה. בוא, עכשיו אני נותן לחבר בעניין של הפרשת שבוע לסיום של המילים המדושות האלה של האוצות. ראינו, ראינו פה בתחילת בקראת סוף הפרק בעניין של הגודל והמעלה של המילה.